היי נשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. היום אני אעשה לכם שני הזכירות על... כן, איזה פרצוף עשיתי. על אחת חברת בגדים, חנות בגדים באינטרנט, והשנייה על מוצר שיער שמבהיר את השיער. אז בואו נתחיל. וואי, השתגעתי. זו בעצם עוד סקירה של חנות בגדים באינטרנט שהפעם קוראים לה מיי או מיי. הם בעצם גם שלחו לי בגדים כדי שאני אגיד לכם מה אני חושבת עליה, אוהבת, לא אוהבת, שונאת, לא שונאת, נה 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 בלה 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 בלה. אז אני בחרתי את הטעם שלי והם בעצם התאימו את זה למה שאני אוהבת, ובואו נראה בעצם מה יצא מכל זה. אז כן, אז הנה בעצם החבילה. לא יודעת למה, אבל זה נראה כאילו מישהו פתח את זה, זה פשוט קרוע וזה פתוח, אז לא יודעת מה נסגר עם זה. המחירים שם די דומים ל-H&M, גם בין הסביבות של ה-50, 60, 100, יש שם גם בגדים מאוד יקרים שכמו שמלות וכל זה, נגיד 400, יש שם גם אקססוריז ועוד כל מיני שטויות. אז בעצם נראה מה הם שמו. ועוד משהו, הרבה מכם הגבתם לי, תגידי מיכל, את שמה את זה ברקע, את האתר, כאילו זה פרסומת. אז לא, זה לא פרסומת. פשוט סתם אני חושבת שזה מגניב. טוב, אז כן, יש פה את המכתב, הנחיות להחזרת פריט, נה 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 נה. זה אם בא לי להחליף, כל השטויות האלה, יש את זה בכל חנות בגדים באינטרנט. ודבר ראשון, פלש, חולצה, וואו. זאת נראית חולצה, וואו, באמת שאני נדלקת עליה. טוב, אז כמו שאתם רואים, הכתפיות תחרה מאחורה, ויש עליה סוג של אדפס כזה, שרשום בו Don't tell me it can do. לא יודעת. קיצור, זה ממש יפה, וזה גם ממש נעים. הבת של זה נראה לי ממש איכותי, וכן, זה נראה לי במידה שלי. החולצה הזאת, כמה היא עלתה? כמה היא עלתה? לא רשום פה מחיר. לא יודעת. ודבר שני שהם שלחו לי, זה מכנסיים כאלה. מכנסיים, טייץ. שחור לבן, ש... וואי, גם זה נעים. יש לזה בד מאוד נמתח ועדין. אולי זה נראה לכם ליצני, אבל דווקא זה מאוד באופנה, כאילו בחול וכל זה. סוג של כוכבים? מה זה אמור להיות? לא יודעת. החנות מיי או מיי נשמע לי... והסקירה השנייה, זה בעצם פשוט קל. קל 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 גרון, זה קל בגרון. טוב, אז שלחו לי בעצם את ה... מוצר שיער הזה, שבטח אתן מכירות אותו, שקוראים לו סאן אין, שזה בעצם סאני לשיער. זה לא צובע את השיער, זה בעצם מבהיר את השיער. אם יש לך שיער שהוא כאילו בלונדיני או חום בהיר, אז הוא בעצם הופך לך אותו לעוד יותר בהיר. אם יש לך שיער שחור או חום כהה, זה לא יעבוד, בגלל זה רק לבנות עם שיער בהיר. בעצם מה שצריך לעשות עם הדבר החמוד הזה, זה פשוט להרטיב את השיער. להשפריץ, כאילו, על השיער ולסרק כדי שזה יעבור על כל השיער כולו. ואת יכולה לעשות את זה בכל מיני מקומות שאת רוצה, את יכולה על כל השיער, את יכולה רק על פס כלשהו, איך שבא לך. והם שמו לי שני מוצרי שיער, שאחד בריח טרופי ואחד זה בריח לימון. עכשיו, כמו רוב הבנות שדיברו על זה, רובן אוהבות את הטרופי, את האמת שגם אני, הלימון גם סבבה, פשוט זה ריח יותר טוב. ואת בעצם צריכה להיות בשמש כדי שזה באמת יעבוד. עכשיו אני אגיד לכם, האם זה עבד? בעצם השתמשתי במוצר הזה תקופה של שבועיים, ואני יכולה להגיד לכם שמיום ליום. פשוט ראו עוד ועוד ועוד, ופשוט אנשים העירו לי גם בסרטונים, כאילו העירו, אמרו לי כזה, גם בסרטונים וגם בחיים האמיתיים. מיכל, צבעת את השיער לחומבי? מיכל, צבעת לבלונדיני? מיכל, מה עשית בשיער? מיכל, עשית משהו בשיער. מיכל. הם שמו לי בעצם בפנים את הגופייה של סאן אין, אני לא אשים את זה, זה הרגע שלך לזהור. כן, בסדר. ואז הם שמו פה מכתב, נראה מה כתוב. אז כן. בלה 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 בלה.
חוץ ממה שאמרתי, הם גם אומרים פה שאין בזה אלכוהול, זאת אומרת זה לא הופך את השיער ליבש, וזה מואשר בקונדישנר, במלקח כאילו, ותמציות צמחים בשמנים שעושים את השיער טבעי, בריא וזוהר. אתם יכולות להשיג את המוצרים האלה ב-60 שקלים ברשתות הפארם. לפי דעתי, אם זה שווה את המחיר, כן, זה באמת עובד. אני השתמשתי בזה במשך שבועיים, וזה עשה תוצאה פשוט אחרי הטיפול. כאילו אחרי פעם שנייה שכבר השתמשתי בזה, כבר ראו את זה בולט. בפעם הראשונה זה היה כזה בקטנה, אבל בפעם השנייה זה בגדולה. יש בזה גם הרבה חומר, זה מספיק להרבה שימושים. לריח של לימון יש ריח טוב, אבל יש לזה גם ריח מאוד רפואי. והטרופי זה בריח פירות, פרחים כאלה, לא יודעת. אז כן, רק רציתי להעביר שלא צבעתי את השיער, כי ברגע שהשמש תיעלם, אז השיער שלי שוב יחזור לקדמותו, שזה בעצם חום שתני. שתני, כן. הוא פשוט הפך אותו לעוד יותר שתני ובהיר. ואם אתם מכירים את זה, זה משום שפעם היה לזה, זה נראה אחרת, זה היה בבקבוק שנראה פחות יפה, ואז הם החליטו לשנות ולעשות צבעים, וכן בסדר. אז פשוט הם שדרגו את זה, הם שיפרו את האריזה. נראה לי שהכי טוב להשתמש בזה זה כשאתן נמצאות בים, פשוט השיער שלכם גם רטוב, אז פשוט לשים כמה ספריים, ואתם הרבה זמן בשמש, אז למרות שזה לא בריא להיות הרבה זמן בשמש. אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, וביי, ביי, ביי.